טוב, ערב טוב. אני קודם כל אני רוצה לספר לכם איך אני בכלל הגעתי לברן הצרפתי. אני חוקרת של יהדות ספרד ועשיתי מחקר על משפחה ספרדיה אחרת בשם דבוטון, וכתבתי לכל מיני קהילות בעולם לשאול אם יש בכלל דבוטונים אצלם, וקיבלתי מכתב ארוך בצרפתית ממונטריאול, מברן הצרפתי. והחלטתי שאני רוצה לבקר אותה, וישבתי וביקרתי אצלה והקלטתי אותה על המשפחה הזאת, ואז היא שאלה אותי מה אני מלמדת, סיפרתי לה שאני מלמדת בין היתר קורס על יהדות ספרד, או היהודים הספרדים בתקופת השואה, והיא אמרה לי, אני כתבתי קופלס בלדינו, את רוצה עותק? והיא מוציאה לי איזה 200 עמודים. אני לקחתי אותם בחרדה, מה אני אעשה, איך אני אטפל בזה, ולאט לאט אני התחלתי לעבוד איתם, הם היו בכתב ידה שלא היה קריא במיוחד, אבל הצלחתי לתרגם אותם לאנגלית, לשפת האם, כמו שאתם שומעים מהמבטא שלי. ברן הצרפתי, היא נולדה בסלוניקי, אני פשוט לחצתי וזה לא עלה, יופי. לחצתי פה. הסמל של הנמל של סלוניקי, המגדל הלבן, אני פשוט הבאתי כמה תמונות של סלוניקי שאני צילמתי כשהייתי שם. בואנה נולדה ב-1916, היא נפטרה ב-1997, היא הייתה מיוצאי ספרד, מגורשי ספרד, היא קיבלה חינוך בקיח וגם ידעה צרפתית וגם ידעה איטלקית ויוונית, היא הייתה נדירה בגיל, בדור שלה שהיא גם ידעה יוונית. היא וגם האחים שלה הם היו מאוד מאוד פעילים בקהילה, והאמת היא שכמעט כל המשפחה שלה נספתה בשואה, היו לה שלוש אחיות שהחליטו להגר, אחד לצרפת למרסיי ושתיים לארץ, כל השאר הלכו לעולמם באושוויץ, כולל אחיה הגדול שטיפל בה, אחותה, הסבתא שלה והסבתא רבא שלה שהייתה בת 110. היא הצטרפה לפרטיזנים ומגיעה לאתונה, מקבלת שם אחר, מריצה סרף עמידו, ובכל המעשים שלה, והיא כתבה הרבה, יש לי גם יומן שלה, ששם היא סיפרה איך היא הבריחה ילדים דרך טורקיה לארץ ישראל, היא חוזרת לשם אחר כך עם אונרה, כביכול כדיאטנית, אבל היא רצתה להציל ניצולים ולהביא אותם לארץ ישראל. היא פוגשת שם בחור אוקראיני שהיגר, ששרד איזה פוגרום באוקראינה, הגיע למונטריאול ואז בא לארץ, היה בין מייסדי קיבוץ עין השופט, בחור בשם אלי גרפינקל, והוא גם הצטרף לאונרה ושם הם נפגשו והם מתחתנים בסלוניקי אחרי המלחמה. בכתבים שלה היא מספרת גם על חייה וגם על חיי הקהילה, והם מעורבים זה בזה. אי אפשר להפריד ביניהם. כל דבר שהיא מספרת, היא חיה על בשרה והבינה, היה לה זיכרון נפלא. פשוט אני כהיסטוריונית בדקתי כל דבר בהערות שוליים בספר שלי לראות האם זה קרה ככה או ככה, ואני לא מצאתי טעויות בכלל. היא מתארת בחלק הראשון שלה, היו לה, הקופלס היו מחולקים בעצם לשני קבצים, הקובץ הגדול ביותר היה קובץ על חיי סלוניקי לפני המלחמה, ושם היא מתארת את החיים המסורתיים שהיו שם, על היופי של חיי משפחה, על החגים, על חתונות, על הנדוניות, על התרוסו שהיו מכינים לבנות, וגם עם לא מעט,
לא מעט ביקורת על הרדיפה אחרי המודרניות. היא מאוד מאוד העריכה את המסורות הישנות מאוד. פה זו תמונה של הבניין של מתנות לאביונים, שהיא דווקא הייתה מאוד פעילה שם בתוך הארגון, ואנחנו נראה עוד תמונה שאתם תראו אחרי המלחמה, איך הבניין אכן שרד. תמונה נוספת שאני מראה זה של בית חולים על שם הירש, שעוד עומד היום. אני התקרבתי לצלם ושוטרים רדפו אחריי, אבל הצלחתי איכשהו לקבל איזו תמונה יפה של הבניין מאוד מאוד יפה, שהיה בית חולים יהודי במאה ה-20. ופה זה הבית כנסת של קהילת מונסטיר, זה כמו שרשמתי פה, זה היחיד ששרד לאחר המלחמה, ובואנה מתחתנת בבית הכנסת ההוא. כמו שאמרתי, היו לה שני קבצים שאני קיבלתי ממנה, הראשון יותר עם זיכרונות של דברים יפים שהיו עם הסבא, עם הסבים בכלל, עם הנשים, גם הייתה לה ביקורת קשה על עניין הנדוניות, שהמשפחות היו נכנסים ממש לפשיטת רגל כדי לספק לבנות שלהם נדוניה יפה ונאותה, והיא לעגה להם. אבל באוסף השני היא בעצם רושמת את כל הכיבוש של הנאצים, כי היא הייתה שם. הרי הנאצים נכנסו ב-9 באפריל ב-1941, והמשפחה שלה חוותה את זה על עצמה. אני מביאה קצת מהקופלסט שאני תרגמתי לעברית, את הרוב אני תרגמתי לאנגלית, אבל יש לי קצת בעברית, והיה לה מקרה בתוך הבית שלהם, אתם זוכרים שהיה סרט על החייל הבריטי, אז היה להם חייל בריטי, אז היא כתבה, אל מול ביתי מביאים שבויים בריטיים לעבודה. רג'ינה, זו אחותה, מביאה להם מים ולחם. יום אחד פרצה שריפה ובעת המהומה שבוי אחד הבאנו. לחיי רג'ינה והדודות שלה שרחצו את האסיר, ואז היא בעצם ממשיכה לספר איך שאותו אסיר היה, גילו שהוא היה בחור יהודי וניסו לטפל בו, והוא היה מאוד מאוד חולה, ולתדהמתם הוא נפטר להם בתוך הבית, והם לא ידעו איך עכשיו הבריחו אותו פנימה, אז איך להוציא אותו גם בדרך שלא יתפסו ולא ישינו עליהם, אבל עם תושייה רואים שאכן עשו. היא מספרת גם על עבודת הכפייה שגייסו את כל הצעירים לעשות ב-11 ביולי 1942. היא הייתה נציגה, היא עבדה עם הצלב האדום בתור סלוניקי, וכתוצאה מכך היא קיבלה אישור ללכת למחנות ולבדוק את המצב של הבחורים שם. אז היא כתבה מספר בתים על החוויה הזאת, וביניהם היא כתבה, הלכתי לבקר את הבחורים שהגרמנים לקחו לעבודת כפייה. כל יהודי מגיל 18 עד גיל 28 חייב היה ללכת. היה לי אישור כניסה של הצלב האדום בתור עובדת. הבחורים אכלו כרוב מבושל במים. טעמתי ולא היה לו טעם ומלח. לחיי הבחורים הללו שמתייחסים ללא תכלית, מתייסרים ללא תכלית. כששבתי הביתה מהביקור באתר עבודות הכפייה, הייתי עייפה עד מוות ממראה הבחורים בסבלם. עם שובים מצאתי בביתי אמהות רבות, מבקשת כל אחת לדעת אם ראיתי את בנה ומה שלמה. לכולן סיפרתי שהם בסדר, אבל ליבי התיישר ממראה הבחורים ביגונם, לחיי הבחורים שצבע לא היה על פניהם. והיא גם סיפרה הרבה על החוויה הזאת שהיה לה לא קל.
בין היתר היא גם מספרת על את היחס שלה עם דניאל מודיאנו שהיה יהודי איטלקי, הייתה קהילה יהודית מכובדת ועשירה בתוך סלוניקי באותם הימים. הם בעצם בנו את את הבנקים הראשונים והרבה מוסדות שם, והקונסול האיטלקי שהיה בסלוניקי ניסה לעזור לזייף תעודות ולעזור לאלה שהיו איטלקים ולא בדיוק איטלקים. היא כתבה, דניאל מודיאנו התעסק בהברחת יהודים מגטו ברון דהרש. זה היה השכונה שמשם, זו השכונה הכי קרובה לפסי הרכבת, ומשם הועלו לרכבות לאושוויץ. והיא כותבת שהקונסול האיטלקי העניק לו דרכון מזויף כדי שיברחו. לחיי דניאל והסמכויות האיטלקיות בסלוניקי. דניאל מודיאנו דווקא ברח עם עוד איטלקים, והנאצים חיפשו אותם ורצחו אותם בתוך, זה היה, הם היו בתוך מלון ובאו ורצחו את כולם. אבל האמת היא שהודות לקונסול, היא בעצמה קיבלה דרכון איטלקי. כי מה שקרה היה שהיא עבדה, כמו שאמרתי, היא עבדה עם סלב האדום, היא עבדה במתנות לאביונים, ושם היא הייתה בצוות שחילקו, הנשים היו באות מברון הירש כל בוקר לקבל חלב, היה אבקת חלב שהם היו מכינים ונותנים בשביל התינוקות שלהם. וב-15 במרץ, היה היום הראשון של השילוחים לאושוויץ, שאף אחד לא ידע מזה כמובן חוץ מהנאצים, לא הגיעו הנשים, והיא נחצה איך, מה יעשו התינוקות, איך הם יחיו. ובעצם היא אומרת למנהל שלה שהיא רוצה לבדוק, הוא שולח אותה לגטו, הגטו ברון הירש, לבדוק מה קורה בתוך מכונית של הצלב האדום. כשהיא מגיעה לשם היא רואה את כל החיילים מגינים שם, והיא אומרת בליבה, אני חושבת שאני אכנס ואני אצא מפה. וכשהיא מגיעה לשם היא פוגשת דווקא את וידל חסון, שהיה היהודי שהיה אחראי על כל הסדר בתוך היהודים. הוא היה בעצם פושע ואיש רשע ואיום ונורא. הוא לא אהב את בואנה בכלל. הוא ראה אותה וניגש אליה, והוא בעצם אמר לה, מה יש לך פה, החלב הזה, תתחילי לשתות. והוא הכריח אותה לשתות המון המון עד שהקיע את הנשמה שלה, והיא בינתיים מסתכלת החוצה, והיא רואה איש, הקצין גרמני, יותר מאוחר, כשקורט וולטהיים היה אחראי על האום, הוא מופיע בטלוויזיה, היא כבר גרה אז במונטריאול, והיא התחילה לצרוח. זה אותו בן אדם שאני ראיתי שם בגטו, והבן שלה חשב שהיא ממש משוגעת לגמרי. מה האמא, מה את מדברת? כמובן שעד שגילו שבאמת וולטהיים היה בצבא הנאצי. היא מצליחה לצאת משם, אבל היא מקבלת מידע שכדאי לה לברוח, והיה לה מאורס. היא אמרה לו, בוא חיים, בוא נברח מפה. הם תכננו לברוח למחרת דרך מודיאנו, והיו אמורים לפגש על יד החופה. למחרת בבוקר היא מגיעה לחופה, מוצאת את ארוסה, הרוג, ירו בו, ולוקחים אותה לבית הסוהר, פבלו מלאס. היא בעצם בעזרת דניאל מודיאנו וגם בעזרת הפרטיזנים, זה פשוט סיפור שיכול להיות סרט בקלי קלות. הקבוצה של יהודים פרטיזנים מתלבשים כמו חיילים וקצינים נאצים, הם נכנסים, הם בעצם מכים את הסוהרת שלה ומצליחים להוציא אותה, ומודיאנו בעצם נותן לה דרכון איטלקי
היא עוד מספרת שהיא מגיעה לרכבת שהביא אותה לאתונה, היא רואה את חסון והיא מפחדת שהוא ישין עליה, אבל היא אמרה שהיו חבר'ה מאחוריה עם אקדחים שהחליטו שהם יראו בו אם הוא מלשין עליה, וכך היא מצליחה לברוח. כמו שאמרתי, היא עשתה הרבה פעולות, וביניהם הפעולות הגדולות ביותר היו להציל הרבה ילדים, יהודים ותינוקות שהיא הצליחה להבריח. היא כתבה, שכרנו סירת דייגים לטורקיה, הפלגנו וירדנו בצ'סמה, נדמה היה לנו שהגענו לגן עדן. נלקחנו לפלסטינה מפני שלא היה לנו אישור להיכנס לחיפה, לא התירו לנו לרדת. לי היה מזל, אבל אחרים נלקחו לעזה. שם היה חמסין ואי אפשר היה לעמוד בו. החול נכנס לעיניים, לא היו מספיק אוהלים להגנה, לחיי אלה שידעו לצעוק. ואני רק אספר מהצד שביותר מאוחר היא הולכת עם איזו קבוצה לסיור בארץ ישראל, ואחד הילדים שהצילה זיהה אותה ועשו מפגש וגייסו איזה 25 ילדים וחיילים שידעו שוואו, הנה בואנה, זה לא יומן. היא, כמו שאמרתי, היא חוזרת עם אונרה ביוני 45, היא רוצה לנסות לחפש את הרכוש של המשפחה שלה, היא ידעה שהאח שלה הוא פיזר דברים עם חברים, היא הולכת כל מיני אנשים שמשקרים לה, היא באה ממשפחה של נשים שעשו תחרות והרגו בצורה בלתי רגילה, היא והדודות שלה ואימא שלה, היא זיתת עבודות יד של הנשים במשפחה ולא רצו לתת לה בכלל. היא מספרת באחד הבתים המצמרים, היא אומרת, נסעתי לסלוניקי אחרי המלחמה עם ארגון האונרה של האום. בכל רחוב בחורף מוכרים ארמונים, וקניתי קצת. הם היו עטופים בנייר שנתלש מספר ההגדה שהיה שייך לאימי. קניתי את כל הניירות שהיו למוכר, אמרתי לו שזה מה שאתם עשיתם לספרים מהרובע היהודי. היא מסכנה, היא נכנסה לדיכאון, היא מצאה את הנדוניה בבית מסוים שהאישה שחררה כלף עליה, אבל הבעל חזר והבין שזאת היא ואמר לאשתו, אני חילה, תני לה לקחת מה שהיא רוצה. אני אומרת שהיו ככה יותר, הרבה הרבה יותר בתים שהיא כתבה על החוויה שלה. פה יש חתונה קבוצתית של זוגות צעירים שניצלו, שבואנה מארגנת. זה עוד סיפור בפני עצמו, שאלה בעיקר צעירים שלא היו במחנות, אלה שהסתתרו בהרים. וכשהם חזרו וגילו שכל המשפחות שלהם הלכו, הם נכנסו להלם. אנחנו רוצים להתחתן, וגם היו ביניהם, היו כמה שהיו בהיריון בגלל שאנסו אותם חיילים וכן הלאה, אבל הם רצו להתחתן והיא דיברה עם הרב מולכו, והם החליטו שיעשו חתונה קבוצתית שכולם יהיו משפחה של כולם. ואני מצביעה פה, החץ הכחול מצביע על אישה יחידה שהיא לא בשמלת כלה. וזו בואנה, זו בואנה צרפתי. אם יוצא לכם להיות במוזיאון, בסלוניקי, למוזיאון היהודי היפה שם, אז אחת התמונות האחרונות שם זו תמונה הזאת. ואני קראתי, פשוט קראתי על החוויה שלה, קראתי על איך שהיא התפרה את השמלות שלהם, היא עפתה את העוגות בשבילם, היא הכינה את הכל, והיו הרבה בעיות בגלל שהצעירים היו צריכים לעזור, והם קיבלו מידע שזה בשביל תורמים, שזה פשוט תעמולה וזה לא שווה, ובסוף השאירה אותה לבד. היא הכינה את הכל, ואני ידעתי שהיא הייתה שם, ואני הלכתי למוזיאון, וסיפרתי לאריקה האוצרת שם, שאני יודעת שחייב להיות איזו תמונה של בואנה איפשהו, ואני עברתי עם קולגה שלי שהוא פרופסור באוניברסיטה העברית שהוא צאצא של סלוניקי, נוח חכם, ואני אמרתי, נוח, אני יודעת שבואנה הייתה שם,
ואני הלכתי הלוך חזור, ולא יצאתי מהחדר, וחזרתי, ופתאום אני ראיתי, וואלה, הנה בוינה. ואיך אני זיהיתי אותה, ואותו רצתי הביתה וכתבתי, האח שלה, היא כבר נפטרה, אבל הבן שלה היה באטווה, ואני מיד כתבתי, אילי, מצאתי תמונה של אמא שלך, ואומר, איך זיהית אותה? אני פגשתי את אילי והיו לו אותן העיניים, ובגלל העיניים שלה, שלו, אני זיהיתי את בוינה. התמונה הבאה זו תמונה של בוינה עצמה, שאם אילי גרפינקל, שב-14 ביוני 1946, שהיא עשתה ממש שמה, אני אגיד שכשהם חזרו לארץ, בכלל לא קיבלו אותה יפה בעין השופט. היא לא הבינה, היא לא דיברה עברית, היא דיברה, כמו שאמרתי, היא דיברה לדינו וצרפתית ואיטלקית ויוונית, ובעיקר הם דיברו יידיש בעברית. והיא גם גנבה את אחד הרווקים המבוקשים של הקיבוץ, אז זו סיבה באמת לשנוא אותה. היה להם מאוד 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 קשה. וכתוצאה מכך היא אמרה לבעלה, אני לא יכולה פה, אני לא יכולה להסתדר פה, והם נסו, הייתה לו אחות במונטריאול, משם הוא עלה ארצה, ולכן הם הגיעו חזרה למונטריאול. אני, כשאני תרגמתי את השירים שלה, אני ניסיתי לשים את העולם הפנימי שלה והעולם החיצוני בקונטקסט של היסטוריה של סלוניקי. אתם צריכים להבין שזה פשוט תעודה נדירה ביותר. קודם כל, כמה פרטיזנים היו מסלוניקי? מעט מאוד, גם בגלל המרחק הגיאוגרפי, גם בגלל שלא ידעו יוונית, גם בגלל שהצעירים לא רצו לעזוב את המשפחות שלהם בגלל כבוד להורים. ובוינה לא הייתה ברירה, היא ידעה שהיא כדי לשרד היא חייבת לברוח בגלל שחסון רדף אחריה. גם אישה שכותבת, אישה שכתבה והשאירה משהו, וכמו שאמרתי, לשירה שלה היה בסיס היסטורי כל כך חזק. היא גם מספרת על המשפט, חסון, הם תפסו את חסון, את ויטל חסון, והוא נשפט ביוון ביולי 46. היא הייתה נוכחת, היא לא העידה, זה היה כל כך קשה לה, היא פשוט התעלפה במשפט. אבל יש לה גם מידע על הרב קורץ, ואיך שהיא ניגשה אליו, היא אמרה לו, תשמע, אני רואה שזה לא יהיה טוב לנו, תן לי להבריח תינוקות לצד השני של העיר, איפה שיש לי חברים יוונים, והוא סירב. והיא הבריחה בכל זאת, היא הצילה ממנזרים כמה בנות אחרי המלחמה. והיה, כמו שאמרתי, היה לה זיכרון פנומנלי, וידע של גם המסורת הספרדית, וגם של שירה. אני אזכיר את זה שאם מישהו מזדמן להיות בפונותקה, בספרייה הלאומית, יש הקלטות שבוינה שרה, גרסאות שאף אחד אחר לא ידע, ממש לא ידע. ואם אתם תסתכלו על הכריכה של הספר שלי, זו לא כריכה רגילה, זו דוגמה של עבודת יד של בוינה צרפתי. הבן, פתאום ששאלו אותי באינדיאנה יוניברסיטי פרס, מה לעשות עם כריכה, ואני עם אומנות אפס מאופס. אמרתי, אני לא יכולה, אין לי דמיון. אז ירד האסימון וכתבתי לאילי, אילי, יש לך בכלל איזה משהו, איזה הריגה, איזה רקמה של אמא? והוא צילם לי איזה 100 תמונות והציף אותי, וזה תפס את העין שלי, זה משהו יפהפה. ואפילו העטיפה יש לי כאילו הרגשה של המרקם של העבודה שלה. והיא גם ידעה הרבה פתגמים, יש לי גם עוד איזה 100 עמודים של פתגמים שלה וכן הלאה. ואני רק אסיים בזה שהייתה לי זכות שיכולתי לשמר גם את הכתיבה שלה ולרשום את החיים המרשימים שלה שהם קשורים לעיר כל כך נפלאה, עיר ואם בישראל, סלוניקי. תודה רבה.